אחד החוקים מספר אחד בעולם שלנו זה החשיבות שפשוט להתחיל ולא לא להתאהב בסרטים שמכרו לנו שלפני התחלה או לפני שעושים משהו ניגשים לבחורה, מתחילים פרויקט, מקבלים אומץ לעשות משהו. צריך להרגיש איזו תחושה מסוימת בגוף שלנו, איזשהו זיקוקי דינור בראש בשביל לעשות משהו. זה לא עובד ככה בעולם האמיתי, כי בעולם האמיתי אנחנו זזים מדבר לדבר, משעה לשעה, אולי אפשר לך כמה תחומים שאתה מתעסק בהם. זה דורש לעבור מהר מאוד מדבר לדבר. בספר שלי אתה צודק, מוזמן לחפש אותו בגוגל, להוריד אותו בחינם את הפרק הראשון, אתה צודק. אני מדבר על חזק ומהיר יותר. זה אומר לא לחכות לשום רגש, אלא להביא את הפעולה לפני הרגש. כי הפעולה לא דורשת רגש בכלל, וזה הדבר שאתה רוצה לעשות לעצמך, להפריד בין פעולה לרגש. זה יהפוך אותך לכל יכול, מסוגל לפעול מהר מאוד, להיות החלטי מהר מאוד, ולהעיז בכל דבר בחיים שלך. אם חשוב לך, להעיז יותר, להיות אמיץ יותר, להיות חזק יותר. לא לתת לרגשות הרגילים שלך להפחיד אותך, או לרגלים שלך לדחות דברים לעתיד, או לאמונות מגבילות שיש לך לעצור אותך מלעשות דברים שבא לך לעשות, או מכל מיני פחדים שתוקעים אותך כרגע באיזה סייקל של מעגל אכזרי שבו אתה פשוט קם כדי לשרוד ולא מרגיש מסופק מהחיים שלך. אז אתה רוצה לבדוק את השיטה שלי, כל יכול, חפש את הקישור בביו, בסטורי, שיטה מדהימה שאתה עושה אותה פשוט כל יכול.